חזל אומרים, על הפסוק, יפול מצדך אלף ורבבה ממינך. כמה זה רבבה? יפול מצדך אלף ורבבה ממינך. כמה זה רבבה? 10,000. חזל אומרים, שמצד שמאל של כל אדם יש 1,000 מזיקים. ומצד ימין 10,000. ואם היו פותחים לנו את העיניים, היינו מתים על המקום מהפחד. עד כדי כך שאחד האמוראים, לפני 1,800 שנה, עשה מה שצריך כדי לראות אותם, והוא השתגע. הוא עמד למות, התפללו עליו וחיו אותו. מהפחד. ומה הקדוש ברוך הוא אומר? סביבך כל כך הרבה מזיקים, מי שומר עליך כל רגע? אתה אפילו לא יודע את זה! אתה לא יודע את זה שסביבך יש עולם פה! ואני שומר עליך. כשאדם מבין, אני בידיים הכי טובות בעולם, הוא מגיע למצב שהוא בוטח בשם, הוא נהיה רגוע, ומזה שהוא נהיה רגוע, בוא נמש לי לדאוג. זורק הכל עליו. חזל מספרים, היה צדיק אחד, קראו לו רבי ברוקה. רבי ברוקה יום אחד פוגש את אליהו הנביא. חזל מספרים, אליהו הנביא פוגש אותו. והם בדיוק היו בשוק. מלא אנשים, קונים, עניינים, פסח. זה לא היה בדיוק פסח, אבל זה היה שוק. ואז אליהו הנביא אומר לו, מה שלומך? אומר לו רבי ברוקה, ברוך השם, תגיד לי, כל העולם פה, כל היהודים פה שנמצאים, בנים ובנות, קונים, קניות, עניינים. יש פה מישהו שהוא בן העולם הבא? מישהו שהוא זכה כבר לעולם הבא, יש פה? אליהו הנביא אומר לו, וואלה, אני אגיד לך את האמת. אין. אתה איזה פדיחה? תחשוב, אתה נמצא באיזה מקום ענק, ויש לך איזה צדיק לידך, אתה שואל אותו, תגיד, אתה יכול להגיד לי, יש פה מישהו בן העולם הבא? בכלל לא. צדיק אמיתי שיכול להגיד לך כזה דבר. היום אין דבר כזה, אבל תחשוב. איזה דבר זה אם היה מישהו יכול להגיד לך מי בן העולם הבא? יכול להשתפר, תשמע, שמוח, וואי, איזה יופי, ככה חושבים עליי בשמיים. אומר לו, אין. תוך כדי, תסתכל, אומר לו, הנה, זה שם שרץ, אני רואה אותו. רץ אליו רבי ברוקה, אומר לו, תגיד לי, מה מעשיך? אני רוצה ללמוד ממך, איך זכית לעולם הבא? אומר לו, אל תבוא עכשיו, מחר אני פנוי, אני אדבר איתך, אני חייב לרוץ לעשות איזה משהו עכשיו. הוא לא גילה לו מה. למחרת רבי ברוקה פוגש אותו, בא לשאול אותו מה מעשיך, והוא מספר לו. גמרא אומרת, מה הוא אומר לו? אבל אני לא רוצה לגעת בו. למה? כי תוך כדי שהוא מספר לו, רבי ברוקה עוברים לידו עוד שני אנשים, אליהו הנביא אומר לו, היי, גם שני אלה בני העולם הבא. רבי ברוקה עוצר הכל, הולך אליו. הולך אל הזוג הזה. אומרים, תגידו, מה עשיכם בעולם? שאתם ככה בני העולם הבא, מה זה? מה הם אומרים לו, חבר'ה, תקשיבו טוב. אינשי בדוחי ענן. בעברית, אנחנו אנשים בתכנים, ליצנים, מספרי בדיחות. ומצחיקים אנשים, וכשאנחנו רואים שניים שרבו, אנחנו עושים ביניהם שלום דרך בדיחות. אין, אחי, מה אתה משחק את הבום, כפה? בוא, אחי, בוא, תח, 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 תופס אותו. עושה ביניהם שלום. אנחנו אנשים ליצנים. שואל השבט מוסר, מה אנשים ליצנים יש להם עולם הבא? מה זה הדברים האלה? צריך להניח תפילין, לשמור שבת, פסח, סוכות, כיבוד הורים, כל כך הרבה מצוות. לשון הרע. אנשים פה בתכנים עולם הבא, מה זה הדברים האלה? אומר השבט מוסר, הלאי אדם מצר מה יוליד יום. האמת זה קשור לתקופה שלנו, שהאדם לא יחשוב כל היום, בוא נה וואה וואה, מה יהיה מחר? תשמע, תראה מה קורה בצפון, תראה מה קורה בדרום. האמת, זה לא דבר פשוט, אבל אני יכול להגיד לכם דבר אחד, להגיד לכם מה יהיה, אין מישהו שיכול לעמוד פה היום בדור להגיד לכם מה יהיה. אין! אין לנו נביאים. רק נביא יכול להגיד באמת מה יקרה. אבל כן אני יכול להגיד לכם מה שחזל אומרים, שאנחנו בידיים של הקדוש ברוך הוא, הוא בטוח שיהיה לטובה. מה שלא יהיה, יהיה הכי טוב. ככה יהודי צריך לחשוב. אומר הרב, אל יצר מה יוליד יום. אלא לעולם, תראו מה אומר השבט מוסר, יהיו פניו שוחקות ובתחן. כל הזמן תחייכי. כל הזמן תחייך. את מבשלת? אל תכעסי, תעשי פרצופים לקציצות. תריבי עם העגבניה, יום שישי והיה בבוא וככה על הבוקר. חייכי לעגבניה, לקציצה, בעלך יעבור בעלי ונשמע. באת מעבודה, פקקים, עניינים, חייך לאשתך. אומר הרב, לעולם יהיו פניו שוחקות, הוא בתחן. אל תהיה רציני בבית. או ברחוב, אתה עובר ככה בבית כנסת, ברציני. צריך אצמח. שכאלה נכנסים לבית כנסת, אתה מפחד להגיד להם שלום. נכנס לך בבוקר כמו נץ עם העיניים. יושב לך בצד, שם את התפילין, אתה מפחד לדבר לידו, לשבת לידו. מזיז לך גם את התפילין, כאילו גזוז. ריבונו של עולם. שזה מורה על הבטחתו בשם, יתברך, אדם ששמח, זה בטוח, אדם שבוטח בשם. מה זה אמונה? נותן בו אמון, הוא עושה את זה הכי טוב. אין לי ויכוחים איתו, אין לי טענות עליו, אין לי שאלות עליו. זה אדם מאמין. יש בי אמון שהוא עושה בי הכי טוב, אמון בו, אני סומך עליו. אני סומך על בורא עולם שהוא עושה איתי הכי טוב.